מה קורה אנשים? כאן אלקטרוד והרבה סרטון חדש, והיום אני רוצה להראות לכם גליץ' מטורף. הגולם במראה עולה 3 אליקסיר. יש תראו, זה אפילו לא פוגע. אוקיי. דבר ראשון, תבזבזו עד שתגיעו מירו, סקלטונים וכמובן גולמים. עכשיו זה לבל 10, לא לבל 500. לא, למה זה קורה לי? טוב, נראה לי הורדתי בניין. לא, הורדתי בניין, הורדתי בניין. כדי להקד על המיניאס, מה שעושה? לא, נכון. גם עושה מיניאס. לא, למה בזבזתי את המירו, אני מטומטם. מסיקה. לא, למה בזבזתי עכשיו את הסקלטון? אוי. להצביע אחת נקודות, להצביע. סליחה, בום. דאב. אוקיי, יש לי את כל הדברים שצריך. כן, אתם צריכים את זה. אבל סקלטונים באמת, סקלטונים. דבר ראשון לבזבז את הסקלטון. מה? דבר ראשוני, אל תעשו כלום. תחכו. אני חושב שכבר נוכל לנציח אנשים כאן, אבל אני לא מבין למה. בדרך כלל שאני עומד כזה נמוך ונשאר מסוים תעלות את הזהה, אבל כאן זה לא עובד מסיבה מסוים, זה מסגרם. אוקיי. דבר שתעשו. לא הצליח. זה 10 ימים. טעות. נגיע מהר. 2,400. כאילו בדרך כלל אני בזה 2,400, 2,500. וגם הנה זאת ההזדמנות שלנו. וואטה. אני לא הולך לבזבז, אני לא הולך ליפול בפח. הופ. הנה יש לי הכל. בדבר לקס זה טוב לעשות את זה. אוקיי. בזבזר סקלטונים. טוב, בטח ננצח, בוא נעשה ככה. איך אני לא מבין איך אנחנו כאן, זה ממש מעצבן. טוב, 18, זה מה שהיינו מרוויחים מזה. לא! יס! חברים, זה הצליח! גולם! פתאום... לא, אבל צריך לחכות ל9. אמא בוא נחליף בדקה ישנה שלי. בואו נעשה סקרינשוט. וגם אתה הגעתי ל-2600, וזה אני לא מסתכל על זה אפילו 40 בערך. סקרינשוט גולם לבן 3. ושאתי ככה איך משחקים בה. גולם. פרינס כאן. לבן. קצת זוכר איך משחקים. אוי, לא. זה כזה נוב. זה כאן. אני חושב שאין לך בטרי. יש לו בטרי אנחנו גמורים. ניצחתי. ג'י. זהו. יש, טוב, זה בזה. אתה תוריד אותה, יש אותה? אוקיי, בואו נעשה את זה שוב פעם, כי לא הצלחתי. סבבה. יס. יש לי כבר 2 דברים. אוקיי, חברים. יש לנו הכל. אני לא עשיתי את זה כשאני מספיק כסף גם לעניין מאוד. אוקיי, את זה כאן. אינפרנו זה בין הדברים הכי טובים שהם יכולים להרוג גולם. אינפרנו זה מעניין מאוד. לא. אוקיי. אומיי. טוב, בוא נפליי. אומיי גוד. תבזבזו את הסקלטונים, זה דבר ראשון. יפה, זה צד זה מה שפריז. אמרתי לכם את זה. פריז. יש, הצליח. שוב פעם, גולם. ב3 אליקסיר. צלם סקרין. באמת שלבל 2 אייסוויז זה לא כזה טוב, כי בטח היה מעדיף לקבל את זה דרך אחר, ואז לא אתה תקבל עוד אייסוויז. הופה, בום. תתקוף את זה. אולי נעשה שוב פעם. יאללה. סקלטונים. מוריץ את הגול. אתה רואה איזה סוגים סקלטונים, זה מסו איזה 500, אפילו יותר. 500 בשביל 4 זה די טוב. אוקיי, בוא נהיה חיים עם פריז. אתה יודע מה, אני מתעלם מזה, אני נוכל לעשות... לא. אוקיי. בזבזתי. אוקיי, זה התחיל. זה עשה. גולם! ב3 אליקסיר.
זה כיף, זה כיף, זה כיף. אבל צריך את השדק, זה לא עושים לכם. אבל כאילו מותר, המירוש שלי כבר. אבן שלו. יצאתי מטומטם. אוי, שרב. יש, קדימה. בום! זה כאן כדי להגן. לנו מצדי, ענינו. זה שיש לך? פיירבול? בין פיירבול? בבקשה. יואו, מה זה ממש קרוב? יש, טוב, ממש קרוב, אוקיי. ככה. 39, מחר לעשות תראה כמה היה לו. היה לו פעם בו 39, אוקיי. טוב, אז הנה סרטון, אני מקווה שנהנתם מפני הפעם הבאה. אוקיי, חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון, ויאללה ביי.